בווידאו הזה אני רוצה לדבר על הסימנים שתת-עמודע עוד לא פתוח לשינוי. מהם הסימנים? שתת-עמודע עוד לא פתוח לשינוי, לטרנספורמציה. אז אני כאן רוצה ככה לדבר יותר למטפלים, לאנשים שעוסקים בריפוי בתת-עמודה, וגם לאנשים בעצם שעוברים תהליך כזה ורוצים להבין יותר מה קורה להם בעצם. אז קודם כל, אחד הסימנים הראשונים זה הירדמות, שאנחנו נרדמים בתהליך. או שהמטופלים שלכם נרדמים בעצם, מה שאנחנו יכולים לראות ולזהות, זה קורה הרבה פעמים דווקא כשנמצאים כבר בלב-ליבו של התהליך, ואז אתם פונים לבן אדם, בזמן שאנחנו יוצרים איתו את התקשורת עם תת המודע שלו, הוא פשוט לא עונה לכם. זהו, הוא נרדם, הוא נכנס לגלי שינה מאוד מאוד עמוקים, והוא לא כאן. עכשיו תשימו לב מתי זה קורה. לרוב זה קורה בסיטואציות של כאב מאוד גדול, לרוב זה קורה בסיטואציות שצריך לפתוח משהו. מאוד מאוד עמוק, אולי שלא נפתח מעולם. זה יכול לקרות בכל מיני סיטואציות של הטרדה מינית ש... שעברו, וסיטואציות של עלבון מאוד עמוק, של שברון לב, של פחד מאוד גדול, שפשוט הבן אדם מתנתק. זה לא בדיוק הבן אדם מתנתק, זה תת עמודה כמו מסגר ומראה לנו, אני עוד לא פתוח, היי, אני עוד לא מוכן לזה. אני עוד לא בעצם מוכן להכיל. את האינפורמציה שהולכת לצאת מכאן, כי אני עוד לא יודע מה אני עושה איתה בחיים שלי, ואולי היא כל כך תציף אותי, שזה יהיה כל כך כואב, וזה השתלט לי על החיים, ואני פשוט לא יודע מה לעשות עם זה. אוקיי? Okay, זה הפחד. זה הפחד משינוי, זה הפחד מלהכיל את כל אוסף הרגשות הזה, ולכן חשובה כאן ההכנה, חשובה ההכנה בין המפגשים, חשובה, חשוב לדבר על זה במידה ואנחנו... חווים את זה ואז יוצאים מהטיפול ומדברים על זה, כלומר יוצאים מההרפייה ואז מדברים על זה. מאוד חשוב לתת הרגשה שיש לנו את הכלים לתת לבן אדם כדי להתמודד עם מה שעולה. ויש לנו גם את הכלים תוך כדי התהליך וההרפייה לעשות את זה. פשוט לפעמים הבן אדם עוד לא מוכן, לפעמים יש באמת פחד מאוד גדול להיפתח, או שמא אני אפתח ואני אפגע. מה אנחנו עושים בכזה מצב? אנחנו... נותנים כבוד לתת המודע, נותנים כבוד לבן אדם ולקצב שלו, ואנחנו מרפים רגע, לא נכנסים בכוח. לא נכנסים בכוח, אוקיי? לפעמים זאת סיטואציה מגיל מאוד מאוד מוקדם, שבאמת מאוד מאוד קשה לפתוח, אז אנחנו נוכל להיכנס, לצאת משם ולהיכנס לגיל קצת יותר בוגר, שיש שם סיטואציות שאולי יותר קל להתמודד איתן ולהכיל אותן כרגע. ואם לא, אנחנו פשוט יוצאים, נגענו במשהו ואנחנו... נמשיך עם זה בפעמים הבאות, כשיהיה יותר מוכנות מהמערכת. אוקיי? אז זה במקרה שבן אדם נרדם, וכמו מתנתק, בשלב מאוד מאוד עמוק בתהליך. מה קורה שבן אדם נרדם בשלב יחסית התחלתי? כלומר, בהרפייה, או תוך כדי שאנחנו מכניסים בן אדם להרפייה, פתאום זהו, אנחנו רואים שהוא ישן, אנחנו רואים אותו ממש נכנס לשינה, רואים את זה לפי הנשימה. אז חשוב מאוד להשתמש בכמה דברים. קודם כל להבין שככל הנראה בחיים של הבן אדם הזה, הוא לא כל כך לוקח מה שנקרא power naps, אוקיי? זה סוג של תנוח, תנומות כאלה, תנומות במשך היום, ושהאינפורמציה שמגיעה לבן אדם, גם השכלית וגם מכל הכיוונים, האנרגטית, הרגשית, היא ב-overload, הוא נמצא בסוג של עומס אינפורמציה והוא חייב לעשות cut, כמו סוג של ריסטארט שאנחנו עושים למחשב, אותו דבר גם הוא. אוקיי? או היא, כן? אני כרגע מדברת לכל המינים באשר הם. ובמצב כזה, מה שאנחנו בעצם נמליץ לכזה בן אדם, אחרי שנסיים איתו את התהליך, זה לעשות בצורה יזומה תנומות במשך היום, אוקיי? יש לי סרטון שאני בעצם... אצרף לכם פה למטה, זה סוג של מצגת שהכנתי, שנקראת נטרול נת, רעשי רקע, בעצם איך אנחנו עושים סוג של cut באמצע היום, ופשוט נחים בזמן הזה, מכבים את הטלפון, אני גם ממש שמה את הראש הרגע ונח, זה יכול להיות רבע שעה, חצי שעה ביום, אוקיי? עשר דקות, אבל מצב שאנחנו נוצמים את העיניים, נכנסים למקום יחסית חשוך, פשוט נותנים מנוחה למחשבה שלנו, לתת המודע שלנו, לרגשות שלנו. מתנקים רגע מכל רעשי הרקע בסביבה ורק עושים את ההטענה מחדש. אוקיי? אז לפעמים אנחנו נצטרך ללמד את האנשים לעשות את זה פעם ביום. אז אתם תראו, אחרי שבועיים, אחרי חודש אנשים עושים את זה, הם מגיעים לטיפול, הם כבר לא נרדמים בשלב הזה. כי הם כבר לא באוברלוד, ביום-יום שלהם, והם עוברים את השלב הזה מאוד מאוד חלק, אוקיי? אז זה אחד הסימנים. מה בפועל אנחנו עושים כשבן אדם נכנס לכזה מצב? אני נותנת להם רגע לישון, כאילו אני עושה להם את ה הזה של ה-10, 7 דקות לרוב, אצלי זה בדרך כלל 7 דקות, אני רואה שאחרי 7 דקות הם ממש מוכנים כבר להמשיך מחדש, אז הבן אדם שוקע, ואני נותנת לו רגע לנוח, כי אני מבינה שאחרת הוא ינוח בשלבים הרבה יותר קריטיים בתהליך, ושגם זה בסדר, כמו שדיברנו. אבל אני כן רוצה לתת את הצ'אנס שהוא באמת יעבור את ההרפאיה ואת הכניסה לדמיון מודרך, לתת עמודה וכו'. אחרי שהוא נח, אחרי שהוא נמצא, אני ממשיכה בעצם בסשן. ואיך אני ממשיכה? אני ממשיכה בזה, בעצם איך אנחנו כאילו מאירים בן אדם מהמצב הזה. אנחנו לא נותנים לו צ'פחות פה, היי חביבי, הגיע הזמן לקום, <קל> לא מוחאים כפיים, לא פותחים תריסים, לא עושים איזה רעש מטורף. הפוך, אם הייתה לנו מוזיקה, לפעמים אני מכבה את המוזיקה, לפעמים אני שמה מוזיקה כזאת של... שמטיבה עם תת עמודה, ואני פשוט מכבה אותה, ואז יש כמו שינוי בסביבה של הבן אדם, ולפעמים עצם זה כמו מאיר אותו, יש איזה שינוי ומאיר אותו, ואז אני מוסיפה את הקול שלי, וכרגע אנחנו בעצם לוקחים כמה נשימות, הגוף מרפה, השרירים מרפים, כמו מתחילה את זה מחדש, כן? ובן אדם לרוב לוקח נשימה כזאת של... אוקיי, okay, הוא חזר, הוא איתנו, ואנחנו ממשיכים, אוקיי? Okay? ואז אני מדליקה שוב את המוזיקה וממשיכים. אופציה נוספת זה לעשות, להשתמש בטונציה שלנו, אוקיי? Okay? מה שבעצם אנחנו, קורה לנו הרבה פעמים זה שאנחנו, הקול, התדר של הקול שלנו, הוא מאוד מאוד מרדים. קח נשימה עמוקה. אוקיי, hey, עכשיו השרירים מרפים. זה לאט מדי. זה יכול להיות לאט מדי עבור הבן אדם, כי אדם שמגיע מהעיסוקים שלו בחוץ, ופתאום יש לו אווירה כזאת שיכול לנוח, לרוב הוא פשוט ייכנס לתרדמת, והקול הזה הוא עוד יותר יכניס אותו, והתוצאה שאתם רוצים, זה, זה לא מכון שינה, כן? <laughs> לא המטרה שלנו לבוא ולהרדים את הבן אדם, אלא אנחנו רוצים באמת להעביר אותו תהליך, שכן יכניס אותו להרפייה, שיאפשר לו... להציף מתוכו זיכרונות וחוויות שחוסמות אותו ולהיכנס לשם, לרפא אותם, לעשות שם שינוי וטרנספורמציה ולהוציא אותו במצב מחודש, כן, לעשות שם את השינוי הזה ולהוציא אותו במצב חדש, נכון? זה מה שאנחנו רוצים לעשות. בשביל לעשות את זה אנחנו צריכים שהאנשים לא ירדמו לגמרי, שהם יהיו באמת בגלי אלפא האלה. וכדי להגיע לזה צריך לדעת איך לעשות את זה, אז אני מסבירה כאן איך אנחנו משתמשים בטונציה שלנו, כדי שהבן אדם לא ירדם. אז מה שאני בדרך כלל עושה, אני אעשה את זה רגע בלייב כאן. קח נשימה עמוקה, או נשימה עמוקה, נעשה את זה כרגע ל... בא לי לגברים כזה, כן? קח נשימה עמוקה, כל נשימה שאתה לוקח, אתה מכניס אוויר חדש שמאפשר לך להרפות את הגוף, להרפות את השרירים, להרפות את האיברים. אני גם נושמת עם הבן אדם, אני ממש עם הקול שלי, הוא מרגיש אותי, אני איתו, ואז הוא לא שומע רק שקט, הוא ממש שומע אותי נושמת. בכל נשיפה אתה משחרר מתוכך כל מתח או לחץ, שאולי נמצא בגוף. תרגיש לאט לאט איך שירי הפנים שלך מרפים. אתם שומעים את הטונציה? מאוד מצד אחד עדינה, סמכותית, ביחד. ויש קצב. השרירים מעגולים סביב העיניים מרפים, העיניים שוקות פנימה. שרירי הפה מרפים, ההרפאיה נמשכת אל אזור הצוואר, אל העורף. על הדרך גם אני עושה הרפאיה, תמיד. ומשם ההרפאיה ממשיכה אל הכתפיים, אל הזרועות, אל כפות הידיים. אוקיי? אני עכשיו לא אעשה את כל ההרפאיה של כל הגוף, אבל זה פחות או יותר הקצב. כדי שהבן אדם לא ירדם בשלב הזה, אוקיי? כדי שהוא ירגיש שיש איתו פרטנר ושאנחנו כאן עושים תהליך של כניסה הדרגתית לאותם גלי אלפא, אוקיי? לאותם, לאותו מצב של בין ערות לשינה. יש אחר כך עוד אלמנטים בכניסה הזאת להרפיה, ואפשר ללמוד את זה. וכך בעצם אנחנו מוודאים שהבן אדם נשאר איתנו, אוקיי? שבן אדם נשאר איתנו ושאנחנו איתו, כמובן. אוקיי? Okay? אני רוצה לדבר על עוד משהו שמופיע, שאתם פשוט כמטפלים לא תיבהלו ממנו, וזה יכול לקרות. לפעמים באמצע תהליך, או אפילו בהתחלה, כשנכנסים לאיזושהי סיטואציה מורכבת, יכולה להופיע סחרחורת. פתאום הבן אדם יגיד לכם, אני... הכל מסתובב לי. אני מרגישה בחילה. אני מרגישה שבא לי לצאת. אני מרגישה שאני מאבדת שיווי משקל, אוקיי? Okay? אז שוב... אלה מנגנוני ההגנה של תת המודע. אלה מנגנוני הגנה שלא רוצים, שמפחדים לאבד שליטה. אוקיי? שימו לב מה קורה לנו כשיש לנו סחרחורת. אנחנו מאבדים שליטה. מישהו מכאן פעם התעלף, או מישהו מכאן ניתן לו סחרחורת. מה הדבר שאנחנו, הראשון שאנחנו רוצים לעשות? להחזיק במשהו, נכון? לאחוז במשהו. כאן גם כן זה מה שאנחנו עושים. מה עושים בכזה מצב? דבר ראשון, אנחנו נותנים בעצם ביטחון. אני מניחה יד על הבן אדם. שהוא ירגיש שיש איתו מישהו, ומבקשת לקחת נשימה, אוקיי? אתה במקום בטוח, במצב בטוח. לפעמים הסככורת תירגע, אוקיי? או הבחילה הזאת היא תעבור. בחילה, אגב, זה לפעמים משהו שרוצה לצאת, מבקש לצאת. לרוב זה משהו מאוד מאוד מבורך. בכלל, בחילה, רצון כמו להקיא, להוציא את זה, זה בתהליכי ניקוי וריפוי, זה פפ, בלסינג כזה, זה ברכה, איזה יופי, סוף סוף משהו רוצה, ישן, רוצה להשתחרר ממני. זה גם מסמל לנו איפה פחות או יותר זה נמצא, שזה נמצא יותר באזור של מערכת העיכול, הבטן. אוקיי, אז אם יש סחרחורת, בוא נלך רגע על הסחרחורת. דבר ראשון, אנחנו רוצים להניח עליו יד ולתת לו רגע הרגשת ביטחון. הכל בסדר, אני איתך, קח נשימה, אתה במקום בטוח. דבר שני שאנחנו יכולים לעשות זה להגיד, באותו מקום שבו את נמצאת, יש קורסה. שימי לב, יש לך שם קורסה שווי עליה, אוקיי? תשבי כרגע עליה וקחי כמה נשימות. לפעמים זה מרגיע את הבן אדם, כי יש מקום קונקרטי שבו אותו, אותה מטופלת מתמקמת, בדמיון, כן? וזה נותן לה הרגשת ביטחון, והסככורת לאט לאט נרגעת, ואז אנחנו יכולים להיכנס לתוך התהליך יותר עמוק, אוקיי? יש כאן משהו, אז יש משהו שמפחד לפגוש, לאבד שליטה, אוקיי? וזה בסדר, מפחד לפגוש כאב. עוד דבר שמאוד עוזר זה לבוא דווקא לכפות הרגליים ולאזור של הרגליים ולהניח שם את הידיים שלנו. במידה וזה טיפול שהוא פיזי, שהוא פונטלי. אוקיי, במידה וזה טיפול אונליין, אפשר להגיד תרגישי רגע את כפות הרגליים שלך יציבות על האדמה, להשריש אותם כמו להרגיש שורשים. המטרה לתת יציבות וביטחון. במידה וזה עובד, מעולה. מעולה, אתם יכולים להמשיך בתהליך. לעשות עוד צעד אחד, אבל הדין. במידה ולא, ועדיין הבן אדם אומר. אני מרגישה שאני נופלת, אני רוצה לצאת, יש לי סחרחורת, אני לא יכולה יותר. מה אנחנו עושים? אנחנו פשוט יוצאים. עכשיו, לא יוצאים בבת אחת, אלא יוצאים בהדרגה, לוקחים בחזרה למדרגות או למעלית, שבדרך כלל זאת הדרך לרדת לתת המודע, ואנחנו אומרים, אוקיי, אומרים תודה על אותה סיטואציה, אומרים תודה על אותו בן אדם שהיא פגשה, אומרים תודה על אותו מרחב, לוקחים נשימה ואנחנו חוזרים למדרגות, כל מדרגה שאני אקח אותך, תעלה אותך. לכאן ועכשיו, למודעות רגילה, מוכנה לעלות? כן, 0, 1, 2, 3, אוקיי? עד שהיא חוזרת לכאן ועכשיו, וכשהבן אדם פותח עיניים, אנחנו לידו. צריך לראות אותנו, שאנחנו מסתכלים עליו, שלא הלכנו עכשיו לשתות מים או משהו, זה ממש חשוב, ולרוב כדאי לשים את היד, במידה וזה פיזית, במידה וזה אונליין. חשוב מאוד שברגע שהבן אדם חזר, אנחנו נהיה עם הקול שלנו איתו. וגם נדליק את הוידאו ושהוא יראה אותנו, אוקיי? Okay? ואז אנחנו נעשה את השיחה על זה ונראה מה הסיבה לזה והכל. בסדר? אז לא להיבהל, זה לא עכשיו הבן אדם הולך להתעלף לנו ולאבד הכרה, או צריך להזמין אמבולנס, או כל מיני כאלה, הכל בסדר. עבודה עם תת מודע זה דבר מאוד מאוד בטוח, פשוט צריך לדעת איך לעבוד עם זה, זה הכל. אני כרגע דיברתי יותר למטפלים, למי שכרגע עובר תהליכים כאלה, פשוט שמעתם שיש אופציות כאלה, מי מכם שעבר כזה דבר, זה יכול אולי להרגיע, ומי שעוד לא, או בכלל לא, הכל בסדר, אולי גם לא תעברו, ואם במידה יום אחד שכן, אתם תדעו כבר שהכל בסדר, אתם בידיים בטוחות, ואתם תחזרו פשוט לעצמכם, וכשהמערכת שלכם תהיה מוכנה, תוכלו, תוכלי להיכנס לסיטואציה הזאת בעזרת המטפל ובעצם לעשות את הטרנספורמציה. צריך להכין עוד קצת את הגוף לזה. לפעמים אנחנו מוכנים ברמה המנטלית, אבל הגוף שלנו עוד לא מוכן. אוקיי? Okay? צריכה להיות מוכנות גם של הגוף לשינוי הזה, כמו adjustment כזה, צריך לעבור התאמה. אז אנחנו נכין את הגוף ואז נוכל להיכנס לשם אולי בעוד מספר מפגשים. אולי כבר במפגש הבא, הכל לפי המוכנות, אוקיי? יופי, אז דיברנו פה על כמה סיטואציות שיכולות לקרות, שיכולות uh, להעיד לנו שתת המודע עוד לא פתוח לשינוי, וזה בסדר, כמו שדיברנו, זה בסדר גמור, חשוב מאוד שנקבל את זה גם כמטפלים, גם כמטופלים, גם כאנשים שעוברים דרך בחיים. החיים זו דרך, נכון? ו... חשוב מאוד שנצעד בה צעד צעד ונבנה את עצמנו בהדרגה כי אז היסודות שלנו יהיו סופר חזקים ונוכל לצמוח גבוה גבוה. מאחלת לכולנו הרבה אורך רוח, נשימה טובה, לשים לב לסימנים הקטנים בדרך, אוקיי? להקשיב טוב טוב לאינטואיציה. היא לא טועה, היא תמיד צודקת. תקשיבו לאינטואיציה שלכם, מטפלים אהובים, ואתם תדעו. באיזה קצב להתקדם, מתי לעצור, מתי רגע לנשום ומתי לקחת את המטופלים שלכם לשלב הבא. תצליחו.